אני חושב שאנחנו יצאנו לדרך לפני בערך שנתיים, שזה אליעז ואורן ולימור ואוני ועוד אחרים. יצאנו, אני חושב, הבסיס היה תחושה עמוקה שהדרך הנוכחית, הדרך המדינית הנוכחית מובילה למבוי סתום, ומבוי סתום מביא לייאוש, והייאוש מתמלא באלימות. ולכן יש ממש תחושה של חובה מוסרית לחפש דרך אחרת, שמצד אחד תהיה מציאותית יותר, זאת אומרת, תסתכל על המציאות הקיימת, על מה שקורה בשטח, על הדברים שמתרחשים, מצד שני תהיה גם צודקת יותר לכולם. אני חושב שעכשיו, שנתיים אחר כך, אחרי שהתמוטט המסע ומתן, כמו שארמי אמר, ובטח אחרי המלחמה בעזה, התחושה של הייאוש ושל המבוי הסתום היא ברורה לכל, לא צריך לקרוא עיתונים בשבילה. בשנה האחרונה עשינו הרבה מאוד מפגשים, שחלק מהאנשים שנמצאים כאן נכחו בחלק מהמפגשים האלה. שקודם כל שבארץ הזאת, בכולה, אנחנו, יהודים ופלסטינים, צריכים לחיות ביחד, בשיתוף, בגבולות פתוחים, בחופש תנועה, בכיבוד הדדי של הזיקות הדתיות וההיסטוריות והתרבותיות של שני העמים, מצד אחד. מצד שני, אני חושב שיש לנו הבנה גם שכל אחד מהעמים זקוק למקום שלו, לישוב שהוא יוכל לשלוט בה על הגורל שלו, לפתח את התרבות שלו, את המורשת שלו. וזה רק התחזק. אני הופתעתי א', כמה עמוקה האכזבה מהדרך הנוכחית וכמה עמוקה התחושה שבאמת אין פתרון מצד אחד, כמה יש צמא לשמוע רעיונות חדשים, כולל הרעיונות שלנו שהם במידה רבה די רדיקליים. אי אפשר להתעלם מהרדיקליות שלהם. אם זה דיבור ברור על זכות השיבה, אם זה דיבור ברור על זכויות המתנחלים להישאר במקומם, ואם זה דיבור על ירושלים כעיר משותפת לשני עמים. אני לא אומר שכל מקום שהלכנו אליו, כולם מחאו לנו כפיים. אבל אני חושב שבכל מקום הבינו את הצורך ברעיונות האלה, את המשמעות שלהם ואת היכולת שלהם לקדם אותנו. עכשיו, אנחנו לא סגורים על הרעיונות. אנחנו לא קבוצה סגורה, אנחנו כן קבוצה לגמרי בקבוצה של התערבות. אבל יש לנו נתיב ברור, אם אני יכול לסכם אותו ממש בקצר, זה ארץ אחת או מולדת אחת, שתי מדינות, גבולות פתוחים, חופש תנועה, ירושלים משותפת. הדברים האלה הם בסיס, ואנחנו פתוחים למחשבות חדשות. אני חושב שיש לנו הזדמנות נדירה, שאני חושב שהיא כמעט חובה להציע את הרעיונות האלה החוצה למרכז הבמה הציבורית, ולהציע אופק חדש שהוא מבוסס על זכויות ועל שוויון אזרחי ועל כיבוד הרגשות ההדדיים, במקום או בזמן שנדמה לנו שעבדה כל תקווה לעתיד טוב יותר, עתיד בלי כיבוש ובלי דיכוי ובלי אפליה. המטרה ששמנו לנו הערב הזה לצאת למודעות הציבורית לקראת ה-29 בנובמבר, תאריך בעל משמעות סימבולית לשני הצדדים, והתכנסנו כאן כדי לנסות לחשוב איך אנחנו צריכים להתארגן, מה אנחנו צריכים להגיד, מה צריכים להיות המסרים שלנו, למי אנחנו צריכים לפנות, איך אנחנו יכולים לגייס כספים וכולי. ברור לנו שגם אותו אירוע ב-29 בנובמבר, אם יהיה, זה לא אירוע חד פעמי. אנחנו יוצאים למסע ארוך, זה מסע שלא יהיה פשוט, יהיו לו הרבה מתנגדים, אבל אני באמת חושב
שזאת הדרך כרגע כמעט היחידה שניצבת, אם אנחנו רוצים לחיות בשיתוף, ביחד ולחוד. תודה. היינו בעשרות חוגי בית וראינו שיש אפשרות והתלהבות, ואני רוצה רק לחדד עוד שניים שלושה דברים. אחד זה הנושא שהיוזמה הזאת, שהיא בעצם כמו שמרון אמר, מדברת על שתי מדינות, שיהיו שתי מדינות ריבוניות, שיהיה להם חוק ופרלמנט שיחול על כל השטח שלהם. מצד שני, בסגנון אירופה, האיחוד האירופאי, בסגנון בוסניה, בסגנון הרבה מקומות רב אתניים, יהיה בהם חופש תנועה, והקשר של כל האנשים מכל הצדדים וכל המולדת, זה העיקרון הבסיסי שלדעתי פורץ פה את הדרך במבוי הסתום, שהוא בין הדיכוטומיה הזאת של שתי מדינות, שמה שיצא בסופו של דבר זה כנראה מדינת גטו פלסטיני, שלא תפתור שום בעיית עומק של הסכסוך, רק תהווה אולי איזושהי אתנחתא, ובין הפתרון של מדינה אחת שכרגע נפוץ ומאוד מאוד פופולרי אצל הפלסטינים, במיוחד אצל התפוצות הפלסטיניות והאינטלקטואלים הפלסטינים, אבל זה פתרון לא פוליטי, אין לו שדה פוליטי, אין לו פרלמנט, אין לו, בניגוד לחוק הבינלאומי, וישראל לא תיעלם, וטוב שהיא לא תיעלם, ופתרון המדינה האחת היא נעלמת. אז בין הכוחות האלה, אני חושב שאנחנו מצאנו איזשהו מתווה שהוא גם צודק, הוא גם נוגע בבעיות העומק, כמו שנאמר, הוא לא בורח מהם, לא מירושלים, לא מהתנחלויות, לא מהמיעוט הערבי בישראל, שעוד לא הוזכר פה, שבתוך היוזמה הוא מרכיב מאוד מאוד חשוב, שמקבל זכויות של מיעוט לאומי בתוך ישראל, ולא מהשאלות שגם של השיבה ושל שלא נותן מענה מלא, אבל נותן מענה שלא היה בשום יוזמה אחרת. ואני מאוד מקווה שאנשים שרוצים להצטרף יחזקו אותנו, כי בסופו של דבר אנחנו מאמינים שזה העתיד שיאפשר פה חיים טובים ושגשוג בין מזרח ומערב, שהמקום הזה יכול להיות אחד המקומות הכי טובים בעולם. יש כבוד עמוק שאני לפחות לא פגשתי עד היום בשמאל, בהתארגנות הזו, הסנטימנט המאוד עמוק של היהודים לצורך העניין, העברים, האנשים שחזרו באמת אחרי 2000 שנות לבית לחם ולקריית ארבע וכו', ויש גם הבנה מאוד עמוקה, הוא כבוד מאוד עמוק באמת לקשר של הפלסטינים להרבה מקומות שהם הוגלו מהם, גורשו מהם וכו'. אז בעיניי יש פה ניסיון שהוא עדיין מאוד מפחיד. כלומר, יש פה המון המון שאלות, ואותי באופן אישי זה מפחיד איך לעשות את הדבר הזה, אבל יש פה את הדבר הכי נכון וערכי שיכול להיות. למרות הפחדים שגם אבי הזכיר אותם כרגע, והשאלות והתהיות שעדיין יש לי, אני חושבת שיש משהו במקום הזה שהוא באמת נותן תקווה שהיא לא סתם תקווה סתמית כמו שהרבה מדברים עליה, אלא משהו ש... נושא איתו איזושהי הבטחה פוטנציאלית למשהו ממשי, משהו שיכול לקרות אם לא רק נרצה להאמין אלא גם אם נעשה. והמקום הזה של התיקון מתוך הכרה הדדית ומתוך הכלה של האחר באופן הדדי, זה הכוח והפוטנציאל של היוזמה הזו, ואני חושבת שבזה גם כרוך הפוטנציאל שלו של הגדלת מחנה השלום, זאת אומרת הגדלת המחנה ושבירת הדיכוטומיות בין קבוצות, ימין, שמאל, ומשום שהוא מאפשר באמת את השותפות הזאת, בשותפות הנרטיבים, שותפות של הסיפורים, בלי ביטול של האחר. כלומר, יש כאן משהו שהוא מאוד אנושי, מאוד מוסרי, ולהכניס את הקודים האלה של אנושיות ומוסריות לתוך הסיפור, הוא דבר מאוד משמעותי, משום שהוא בסופו של דבר יאפשר לנו יצירה של מרחב. אנחנו כבר הולכים לסוף, כן? שהוא באמת רב תרבותי, שיאפשר לקבוצות שונות בחברה הישראלית, שלא היו חלק ממחנה השלום, להרגיש חלק ממנו. אני כעורך שותף של ה-Palestine Israel Journal יודע שהשותפים הפלסטינים שלי מסרבים לשיח עם מתנחלים, ואני רוצה לראות, לנסות להבין האם יש באמת נכונות בצד הפלסטיני לעשות שיח רציני עם מתנחלים, כי מה שאני מבין זה איננו קיים. אז מבחינה הזאת, מצד אחד אני חושב שזאת יוזמה מעניינת, אבל אני לא רואה עדיין אם היא יוזמה מציאותית ורצינית. אני גם חושב שהחזון הסופי הוא כנראה
איזשהו חזון דו-לאומי, באיזשהו הרכב, שיקראו לזה קונפדרציה, יקראו לזה לא, אבל בסופו של דבר, יש פה שתי אוכלוסיות מעורבבות לגמרי, עם תביעה טוטלית לכל הטריטוריה, זה לא ילך שום דבר אחר. מדינה דו-לאומית כרגע, או מדינה אחת, זה פנטזיה שאין לה לא מחנה פוליטי, לא אפשרות יישום, זה לא... זה רעיון אינטלקטואלי מעניין לדבר עליו, אבל זה לא יותר מזה. כל הזמן ראיתי את הסאבטקסט של הכביש שרק אני נוסעת בו והמוניות הצהובות לא יכולות לנסוע בו, ואת המחסום שאותי לא בודקים, אבל את האישה או הגבר עם החזות השונה ממני כן בודקים, וזה מאוד מאוד צרם לי בעין, ולאט לאט ניסיתי ככה לפורר את זה סביבי, וניסינו ליצור קבוצה של מתנחלים ומתנחלות עם פלסטינים ופלסטיניות בסביבה שלנו, היינו נפגשים באברסט. והכרנו מאוד מקרוב, אנשים קרובים ורחוקים, ואני חושבת שפה, אני פה כדי להרחיב את המעגלים האלה, ושהם לא יהיו מקומיים. איך אתם יכולים להיזהר מלהפוך דרך היוזמה הזו למדינת אפרטהייד, לפחות לשני שלושה עשורים קרובים? כי נניח שנותנים את הזכות לפלסטיני לגור בתל אביב, באותה מידה שנותנים את הזכות ליהודי לגור בשכם, כאילו היכולת הכלכלית של היהודי לבצע את הזכות שלו היא מיליון, לא פי עשר, מהפלסטיני. אז כאילו אנחנו במו ידינו באים ונותנים את הפתרון הימני הקיצוני ביותר, ליישב את ארץ ישראל, את התנכית, בכל מקום ביהודים, כאשר אנחנו יודעים מראש שהזכות הזו לבוח על הירח היא זכות אוניברסלית, אבל זה זכות לבוח על הירח. זה לא ממש לתת משהו ביד. אנחנו הפלסטינים בתוך מדינת ישראל, אנשים שהם במרחק קילומטרים מהבתים שלהם הישנים. מה יהיה איתנו? כאילו, איך מיישב את הסוגיה הזו? אני חושב שהפחדים בקטע הזה הם הדדיים. יש פחד גדול, פחד הדדי, כי אני שמעתי שמסתובבתי בתוך בחוגי בית אצל יהודים, הפחד היה שישראל תוצף בפלסטינים שיבואו לעבוד, וזה גם שאלה מאוד מאוד גדולה. הם לא צריכים הרבה כסף בשביל לבוא לעבוד, ושיווצרו מהן ערים, ערי שכונות, כמו שיש עכשיו בדרום תל אביב, שזה יהיה בכמות גדולה פי כמה של אנשים שיחפשו עבודה. זו שאלה, כמו שהצד השני, באמת, כמו שאת אומרת, שיהודים עשירים יקנו את שכם. זה יכול, שני הדברים האלה הם פחדים. אני חושב שאנחנו צריכים ללכת בשלבים. הפתרון שלנו הוא הליכה בשלבים. אי אפשר להציף את המקום. יהיה איזשהו, לכל צד איזו יכולת לעצור ולהגיד, לא להגזים. ולעשות את הדברים בשלבים, אבל זו שאלה מאוד גדולה. מה שמונע אפרטהייד זה שיהיה חוק ודמוקרטיה לא רק בכל אחת משתי המדינות, אלא בעצם המסגרת המשותפת, ופה אנחנו, הדוגמה של האיחוד האירופי היא דווקא דוגמה טובה, שהאיחוד האירופי בעצמו הוא מעניק זכויות לכל מי שחי במרחב הזה, לא משנה איפה הוא חי ולא משנה למי הוא שייך. זאת אומרת, יש, לדוגמה, יש בית דין באירופה, יש בית דין לזכויות אדם, שמבטיח זכויות של כולם, לא משנה איכן הם גרים, באיזה מדינה הם גרים. ולכן, הבית דין הזה והמוסדות המשותפים האלה יגנו על הזכויות של החלשים. זה הפתרון, זה לגבי זה. לגבי הפלסטינים של 48, אני מודה, זו שאלה לא פשוטה, נקעת בשתי שאלות, אחת של פליטי פנים ואחת של הצעירים שלא מרגישים. זו באמת שאלה מאוד גדולה. אני חושב שהפלסטינים של 48 לא מקבלים כאילו מהפתרון הזה מיד
משהו מוחשי ביד. בניגוד לפלסטינים של 67, שמקבלים את סיום הכיבוש, מקבלים חופש תנועה, הם לא מקבלים משהו ממשי מיד ביד. אבל אני חושב שהם כן מקבלים את זה שהמרחב הזה הוא מרחב לא גזעני, שהמרחב הזה הוא מרחב שוויוני, של להיות פלסטיני, אתה לא זר במקום הזה, לא משנה אם אתה פלסטיני מנדפה או אתה פלסטיני מהשתת, ואם אתה פלסטיני, אתה פלסטיני מהתפוצות או אם אתה פלסטיני מ-48. השפה הערבית היא השפה של המרחב, בדיוק כמו עברית. אני חושב שאלה דברים שבסופו של דבר יביאו גם לאפשרות של פתרון של אותן שאלות שאת מדברת עליהן, כמו פליטי פנים, לחזור לכפרים שלדוגמה לא מיושבים. אלה דברים, אנחנו לא יכולים לעשות את הכל בבת אחת, אבל אני חושב שברגע שאתה מוריד את הפחד ומתחיל לקבל אפשרות של חיים משותפים בכל המרחב, אז פתרונות שכרגע נראים בלתי אפשריים ומאיימים יכולים להיות הרבה פחות מאיימים. זה מרגיש כמו שתי מדינות שמנסות לעשות שלום ביניהן. שזה לא המצב כמובן. זאת אומרת, זה לא שני דיירים בבניין שרבים אחד לשני, אלא בעל הבית והדייר שלו שמנסים להגיע להסדר. והשאלה, מי הצד שבעצם, הצד הישראלי אני יודע, הוא יכול להצביע לפרלמנט שלו, והוא יכול למנות את האנשים, לשלוט בגורלו, להחליט מי יחתום על הסכמים בשמו. מי יחתום על ההסכמים בשם הפלסטינים? הרי הרבה מהפלסטינים לא מאמינים ברשות, בתור התחלה. זה דבר אחד שאני אומר. דבר שני, אני לא יודע איך עושים את זה, אבל האם יש דרך, הרי גם בתוכנית הזאת מן הסתם, הפלסטינים יקבלו את הזכויות שלהם, הזכויות האזרחיות, רק בתום התוכנית, או באמצע התוכנית, או ברגע שיהיה ישות מדינית. האם לא ראוי שאנשים שכבר יש להם זכויות אזרחיות יחליטו על עתידם, ולא אנשים חסרי זכויות יחליטו על עתידם? אני אומר, הלוואי שאפשר לעשות משהו כמו בסקוטלנד. ברור לי שאנחנו לא בסקוטלנד, אבל מה שקרה בסקוטלנד, זה שאנשים בעלי זכויות להשפיע על עתידם, הסקוטים יכולים להצביע לפרלמנט הבריטי. והם רצו להיפרד, אבל היה פה שני גורמים שווים, שעשו מסע ומתן מתוך מקום שווה. ובתוכנית הזאת, כמו שזה נשמע כרגע, כמו בהרבה תוכניות אחרות, יש פה גורם אחד שהוא שווה וגורם אחד בלי הזכויות, שהוא פחות שווה. והשאלה שלי, איך הייצוג שלו, איך האנשים ירגישו שזה מסע ומתן בין ישויות שוות? כי זאת בעצם השאלה. אם ניקח את הדוגמה הדרום אפריקאית, למרות שתמיד כל פעם משתמשים באותה דוגמה, אבל שדנו עם מנדלה, מנדלה לא רשמית, לא ייצג חוקית, לא ייצג אף אחד. מנדלה היה בכלא והיה ראש של ארגון שהיה בלתי חוקי בדרום אפריקה, והוא לא ייצג אף אחד, ובכל זאת דקלרק דן איתו, ואת הכוח הוא קיבל ברגע שהיו הבחירות הראשונות, אבל הבחירות נערכו שמנדלה עוד היה בכלא. זאת אומרת, ההסכם נערך שמנדלה עוד היה בכלא, או שהוא יצא ממנו, אבל לפני שהיו בחירות. ככה שאני לא רואה כאן קושי מיוחד, ארגון השחרור הפלסטיני אש"ף מייצג את העם הפלסטיני, מקובל כמייצג של העם הפלסטיני, עכשיו גם חמאס מצטרף אליו פחות או יותר, ככה שהוא מייצג היום את רוב חלקי העם הפלסטיני, ואני לא רואה כאן בעיה מיוחדת אם אש"ף מקבל הסכם כזה. אבל איך בסופו של דבר הופכים חלק מהרעיונות האלה, מלבד לעשות עוד חוג בית וכו'? סורי, זו שאלה ממש תמימה, כאילו איך אפשר בסופו של דבר להשפיע? בוא ניקח לדוגמה את יוזמת ג'נבה, אוקיי? אני שונה מהם מאוד, אני לא מחבב אותם באופן מיוחד. אבל וואלה, היה להם מלא כסף, אתרי אינטרנט מפה ועד הודעה חדשה, השקות איפה שאתה רק לא רוצה וכולם. מה ההשפעה שלהם הייתה על השיח הציבורי בישראל? כאילו זה לא רק שאלה של כסף ומשאבים, אני חושב שצריך, באמת אין לי תשובה, לכן אני שואל, איך בסופו של דבר you can make an impact? כאילו הרעיונות הם באמת מאוד הגיוניים, עוד חוג בית ועוד חוג בית זה אפשרות טובה. ה-29 בנובמבר החשש הוא שזה כמו שזה ידלק זה ייחבק, יהיה על זה כתבה ויום אחרי זה. כאילו, וזו, נראה לי שזו שאלה גם חשובה שצריך לשאול. אני חושב אבל שיש פה משהו באמת שהוא שונה, הוא שונה באופן הזה שהוא יכול, הוא יכול לצרף אנשים שגם, שנראה שהם לא מסכימים על כלום. הוא שובר פשוט את כל הגבולות המוכרים של כל התוויות המוכרות. ויש פה, ואני חושב שלרעיון יש כוח.
ולרעיון יש כוח, כמובן אתה מדבר על הצד הטקטיקה, אם אנשים יצטרפו, לא יצטרפו, זה תמיד בעיה, וזה בעיה שאין לה יותר מדי פתרון. אבל אני חושב שיש פה איזה משהו שהוא מכניס אוויר לריאות, לא יודע איך לקרוא לזה, הוא פותח אופקים, הוא מתחבר לכל מיני אנשים אחרים, ואנחנו ראינו, אתה יודע, גם בקבוצה, היינו באיזה קבוצה משותפת פעם, עם אליאז ונחו, וכל האנשים האלה, פתאום אתה רואה, וואו, יש פה משהו, יש פה שפה משותפת, ואני חושב שאסור להתעלם מהכוח הזה לא יודע מה, אתה יודע, מהשאר רוח, לא יודע איך לקרוא לזה. זאת אומרת, נכון שהבעיות הפרטניות הן בעיות עצומות, שלא נראה לי שאנחנו פה ועוד 20 חכמים כמונו יפטרו אותם, אתה יודע, פתרון כזה בית ספר, נגיד, הנה, נעשה א', ב', ג', ד'. אבל אני חושב, זה יכול כן למשוך הרבה יותר אנשים מאשר ז'נבה, כי ז'נבה זה היה באמת מראש קבוצה מאוד מצומצמת, עם נסיעות לפה ונסיעות לשם ונסיעות לפה. הייתי גם פעמיים בפגישות בז'נבה, ותאמין לי, הרגשתי לא בבית, הרגשתי לא רוצה ולא רצוי ולא את הדבר הזה. ואני חושב שפה יש משהו שאני חושב שכל נשע עשית העבודה, באמת צריך לתת לו לרוץ ולנסות ולהיות אירונים, צינים, ניהיליסטים, מה שאתה רוצה, אבל עדיין ככה לתת לזה ככה איזה רוח קצת. ישבתי עם יוסי ביילין, וגם כאילו ירדתי על יוזמת ג'נבה. הוא אמר לי, תראה, אתה לא יכול להתעלם מזה שג'נבה יצרה point of reference. אפשר לאהוב אותו, אפשר לא לאהוב אותו, הוא יצר point of reference לכל הסדר. ולכן ג'נבה עשתה משהו. אז אי אפשר לגמרי להתעלם. אני מקווה שנעשה יותר מאשר point of reference. עכשיו הפעולה היא משולבת. אסור לנו להיות תלויים מצד אחד אך ורק באירוע תקשורתי, כמו נאמר 29 בנובמבר, למרות שזה חשוב, אירוע תקשורתי גדול שעולה על הבמה, ויחד עם זה להיות תנועה שיש לה איזשהו משהו של שטח, ובא מלמטה, אחרת אירוע תקשורתי, אם הוא לא יצליח, ימוטט אותנו. קודם כל אני מרגישה שהייתי מאוד שמחה אם היוזמה הזאת הייתה על השולחן לפני 20 שנה. כי באמת רואים פה שיש פה, אין ספק, זה עונה על המון סוגיות שאז זכו להתעלמות. ובמובן זה היא בהחלט מתיימרת, ואני חושבת שגם מצליחה לתת מענה יותר עשיר ומגוון ומכיל. היוזמה הזאת עונה על בעיית ההתנחלויות, היא עונה על בעיית זכות השיבה של הפליטים, אוקיי, אלה בעיות שהיו קיימות אז, והיא נותנת להם מענה יותר טוב, אבל לפחות מנקודת המבט של, אני לא יודעת מה קורה בתוך החברה הפלסטינית, אני מנחשת שגם שם לא תענוג, אבל החברה הישראלית גזענית, היא גזענית לא רק בגלל ההתנחלויות ולא רק בגלל העניין הביטחוני, ואם נתת את הדוגמה של מבקשי המקלט, אנחנו רואים את זה באופן מאוד ברור. יהודים לא רוצים לחיות פה עם ערבים, לפחות אני מדברת מתוך הקולקטיב היהודי שיותר נגיש לי. מה? אוקיי, אז בעצם מה שאני אומרת זה שנראה לי שאתם יוצרים פה מתווה שאולי לא באופן מיידי, אבל תוך 10 שנים, תוך 20 שנים, תוך 30 שנים, בדומה גם לדברים שקורים באירופה, האוכלוסיות התערבבו, וזה כשלעצמו נשמע לי כמו משהו שמאוד מאיים על הרבה מאוד יהודים. החרדות האלה, ואני חושב שהחרדות האלה קיימות נורא נורא עמוק, והחשש שכל הערבוביה הזאת היא מובילה בעצם לאובדן. ואיך מתמודדים עם הדבר הזה? אני לגמרי מזדהה עם הרעיונות היפים של היוזמה הזאת. אין לי שום בעיה איתה, אבל הבעיה שישנה לי, והעליתי אותה קודם, אני רואה פה קבוצה של אינטלקטואלים בעיקר, שגם אם אנחנו נתווכח בסופו של דבר, אנחנו נדבר בצורה תרבותית, זה עם זה בין אם נסכים או לא נסכים. אני לא רואה פה שום ייצוג המון המוסת לנוער הימני האלים, הפשיסטי, שהולך ומתגבר. אני לא רואה פה שום ייצוג לאנשים מהסוג הזה, ובעיניי זה המקום, זה האתגר החינוכי החשוב ביותר שהיוזמה הזאת צריכה להתמודד איתה, ובלי זה, אז אפשר לדבר על לשכנע את המשוכנעים. היחס של העם הפלסטיני הוא בצדק להתנחלויות
הוא כפי שהוא. איך החברה הפלסטינית אי פעם תקבל שהתנחלויות יכולות להיות בקרבה, אפילו אם כאילו כל אחד יכול לגור איפה שהוא רוצה? אנחנו היינו קבוצה באמת של שאלות ותשובות, והיו שאלות מפלסטינים, איך הפלסטינים יקבלו את ההתנחלויות, הפערים הכלכליים, למדינת אפרטהייד, הפלסטינים של 48, פליטי פנים, איך אנחנו יוצאים לציבור, והרבה שאלות על הגזענות בתוך החברה הישראלית, על האסלאם כדבר מאיים ועל הפחד להתערבב. אני בעיניי לוקח את התשובה של אוני, שאנחנו פה בעניין של לא חלוקת הפסדים אלא חלוקת רווחים. אני חושב שזה הדבר המרכזי שאנחנו צריכים לחשוב עליו בצורה הזאת, ואם אנחנו חושבים ככה יש איזושהי דרך להתקדם.